ברוכים הבאים לחלק השני של הזכותון המצולם למפגין. אז בחלק הראשון כבר הבנו מתי נדרש להוציא רישיון למשטרה. עכשיו אנחנו מגיעים לחלק שבו ההפגנה מתקיימת בפועל. בהפגנה שקיבלה רישיון, מותר למפגינים לעמוד או ללכת במקומות ציבוריים, גם אם הדבר מפריע במידת מה לתנועתם של הולכי רגל או כלי רכב. זה לא אומר שמותר לחסום כבישים מבלי שהמשטרה אישרה לחסום אותם. חובת המשטרה היא להבטיח את ההפגנה, לשמור על ביטחון המפגינים ולסייע למימוש הזכות להפגין. המארגנים והמפגינים מצידם נדרשים לשמור על קיום תנאי הרישיון ועל הסדר. קציני משטרה רשאים להורות על פיזור הפגנה רק במקרים הבאים. או שההפגנה שחייבת רישיון מתנהלת ללא רישיון, או שהמפגינים מפרים את תנאי הרישיון, או שההפגנה מסכנת את הציבור, או שמשתתפי ההפגנה נוהגים באלימות. התנהגות אלימה של מתנגדים להפגנה אינה עילה לפיזורה, אלא אם יש חשש ממשי של סכנה לשלום הציבור. המשטרה חייבת לעשות את כל המאמצים כדי להגן על המפגינים מפני אלימות הקהל. המשטרה נדרשת לפעול בהתאם לכללי פיזור מוסדרים. תחילה, היא צריכה להודיע למפגינים שההפגנה היא לא חוקית, מכיוון שאין לה רישיון או שהמארגנים לא עמדו בתנאיו. בשלב הזה, השוטרים יכולים לבקש מהמפגינים לעמוד בהגבלות שנקבעו ברישיון, במידה וקיים רישיון, או להציע למפגינים חלופות אחרות שיאפשרו את המשך ההפגנה תוך צמצום ההפרעה הנגרמת. למשל, להתרחק 100 מטרים מהמקום שבו הם נמצאים, או להתפנות מן הכביש של המדרכה. לאחר מכן, המשטרה צריכה לבקש מהמפגינים להתפזר תוך זמן קצר. ניתן לנסות ולנהל מסע ומתן על משך זמן הפיזור. הוראה לפיזור הפגנה שלא מצריכה רישיון, רק בשל היעדר רישיון, איננה חוקית. גם חשש לא מבוסס להפרת הסדר הציבורי, במיוחד אם הוא מתמקד בתגובות עוינות של עוברים ושבים או מתנגדי הפגנה, הוא לא בסיס חוקי להוראת פיזור. יחד עם זאת, מפקד משטרה שחושב בטעות שהוראת הפיזור ניתנה כדין, עלול להפעיל כוח על מנת לפזר את המפגינים. ולכן במקרים כאלה מומלץ ליצור קשר עם מפקד המשטרה בשטח ולנהל איתו דיאלוג מנומס בניסיון להסביר לו את חוסר החוקיות של ההוראה להתפזר. לשוטר מותר להפעיל כוח בהפגנות במקרים מסוימים. למשל, לצורך ביצוע מעצר חוקי כשהמפגין מתנגד או מנסה לחמוק, או לצורך פיזור התקהלות פרועה שמסכנת את הציבור, או כשהשוטר מותקף, או כשהוא מנסה למנוע פשע. בכל מקרה, הכוח שמפעילה משטרה חייב להיות מידתי ומוגבל להשגת המטרה שבגינה הופעל. שימוש בכוח על ידי שוטר במסגרת מילוי תפקידו שלא לצורך או שמעל הנדרש הוא אסור, ועלול לעלות לכדי עבירה פלילית מסוג תקיפה. תלונות על עבירות פליליות מצד שוטרים, לרבות שימוש לא מוצדק או מופרז בכוח, אפשר להגיש למחלקה לחקירות שוטרים, מח"ש. על התנהגות לא נאותה של שוטר, כמו אי ענידת תג זיהוי, סירוב להזדהות או כל שימוש אחר לרעה בסמכות שעלול להוות עבירת משמעת, אפשר להגיש תלונה ליחידת תלונות הציבור של המשטרה. לצורך התלונה כדאי לתעד כמה שיותר פרטים על הופעתו של השוטר וכן את המקום והשעה המדויקים שבהם נתקלתם בו. במקרים מסוימים, אי הזדהות השוטר עלולה להפוך את פעולתו לבלתי חוקית. צילום והסרטה שמבצעים מפגינים במהלך הפגנה או במקרה של התקלות בין שוטרים לבין מפגינים הוא חוקי. הגבלה על צילום מותרת רק כאשר יש בצילום כדי להפריע לפעולת השוטרים. דרישת המשטרה להפסיק לצלם או בקשה למסור לידי השוטרים את המצלמה נעשית במרבית המקרים בחוסר סמכות ועליה ניתן להגיש תלונה ליחידת תלונות הציבור של המשטרה. בניגוד לטענה שנשמעת לא אחת מצד שוטרים, שימוש במגפון בהפגנות
הוא חוקי, ואין צורך לקבל רישיון מראש. עם זאת, שימוש יומיומי במגפון במהלך משמרת מחאה קבועה עשוי להוות מטרד מתמשך לציבור ולהטות את הכף נגד מפגינים באיזון שבין הזכות להפגין לבין אינטרסים אחרים של הציבור. תם החלק השני שמדבר על התנהלות במהלך הפגנה. בפרק הבא נדבר על עיכוב, מעצר וחקירה.